אני זוכר הכל, כן. את גם זוכרת? אתה יותר בהכרה זכור. אני שכחתי חלק, כאילו, מהרגע שנפלנו. חזרתי הביתה מהבית כנסת. אתה יודע, כל התפילה, כל התפילה, בלבלות כאלה, התפללנו, מי שיודע, בשער רחמים, זה מקלט למטה, בית כנסת למעלה, כל התפילה, כמו זה, זה עולים, יורדים, עולים, יורדים. אני זוכר ממש את הקטע שעפנו כזה, ואז איזה כדור של אש שמדלג אותנו. טיפל בך, ותוך כדי אני מקדימה, אומר להם כל רגע, אם יש רכב, עכשיו להתכופף, יופי, עכשיו לזה, להתכופף, כל הדרך, כי היה כל מצב מסוים, עומד רכב בצד. עכשיו, אתה יודע שיש עיריות בחוץ, לא הבנו באיזה סדר גודל. אורך כל הגב היה לה רסיסים. טיפלו בי בשתי מקומות ועוד אחד כזה במותן שהיה. מה היה פה? זאת אומרת שבאתם? מה שאני ראיתי בגדול, ומי שרוצה יכול לסתום קצת עדיין, כל החלק הזה היה בחוץ, זרוק. כשעלינו לאוטו, אז אני זוכר שפתאום הרגשתי את הקשיים בנשימה ואת הצמה למים, שהייתי נורא נורא צמא. הגודל של הניסים שהיו שם, זה פשוט, מי שמסתכל על זה כאילו מהצד, זה אמור, כאילו בתכלס לא היינו אמורים להיות פה. היה לי דימום בתוך הראש, דימום פנימי שזה שהפסיק. מה שסיפרת לי בטלפון שיש לי עליך, דימום בראש שהפסיק לבד, זה דבר לא מצוי, זה דבר מטורף, כאילו זה עוצמת הניסים שהיה פה. אני בחוויה של חתימה לחיים בצורה נורא מוחלטת, כאילו שהקדוש ברוך הוא בדיוק כזה, זה שנייה ממוות, זה שנייה מ... אבל זה לא נתפס. שבאמת אמרתי, כאילו בדקה וחצי הזאת היה איזה שבריר שנייה שעברה לי בראש טוב, ואני מסיים ככה, תודה להשם על הכל עד היום. תודה רבה לכולם, באמת, כאילו זה משהו, זה אני חושב ששפו לי איחוד הצלה ותודה להשם שיש ארגונים כמוכם.